שלום לכולם, אני אלכסי קוזיק ואני המראיין של יניב ואתם איתנו בראיון של שרשרת פריצת דרך מבית חרוזים 555. יניב מספר לנו על החוויה שלו להגיע למסר השלם במקום לחפש את המושלם. הסיפור האישי שלו נוגע בנושא הזהויות שלו והצורך להגדרה עצמית דרך תוויות עד להבנה שבדרך זאת הוא מקבל את עצמו כמו שהוא. יניב, מה שלומך? בסדר גמור, מה נשמע? אני בסדר, תודה. קיבלת הזמנה להשתתף בטדקס ישראל. מה הרגשת ברגע הזה? תספר לנו. קודם כל, קיבלתי את ההזמנה, שזה הליך שעצמו זה קצת די מטורף. כמה אנשים כבר יכולים להגיד שהם קיבלו הזמנה לבוא לטד? זה לא קורה הרבה. ובחצי שעה הזאת אני מקווה שאני אצליח קצת לשתף מכל המסע שקרה לי מאז שקיבלתי את ההזמנה הזאת. אני חייב לציין שהתהליך הנורמלי של TED זה שאנשים עוברים איזשהו מבחנים ואודישנים ובודקים וזה, ואני פשוט הוזמנתי להשתתף. זה התחיל מאיזושהי שיחה מחברי הטוב בארי שבעצם סיפר לי על ההזדמנות הזאת ואמר לי, אתה חייב להיכנס לזה ואתה חייב להגיד כן, ואני אחבר אותך עם גליה שהיא מנהלת את הכנס, ואז באמת דיברתי גם עם גליה, ואמרתי וואו זה מדהים, זו הזדמנות שהיא מדהימה בשבילי להעביר מסר. אה, וגם עדיין באותו שלב לא היה לי איזשהו קונספט, עדיין לא חשבתי על מה בעצם יהיה או איך זה ייראה, אבל ידעתי שזו הזדמנות להעביר מסר ורציתי לקחת בזה חלק, והבנתי שלא סתם נבחרתי. הם מכירים אותי הרבה מאוד זמן ויש איזושהי סיבה שהם רואים בי אפשרות להעביר מסר שהוא יותר גדול, וככה זה התחיל. אז הרגשתי שזו הזדמנות מעולה, לא ידעתי בדיוק למה זה לוקח אותי, וככל שהתעמקתי בזה, הבנתי שזו הזדמנות ממש ממש מיוחדת, ובמסע שלי, מאז מה שקרה, אה, החלטתי בסוף איזשהו לוותר, בגלל שלא הצלחתי למצוא את המסר שלי עבור TED, וגיליתי דברים על עצמי, ואני מקווה שבזמן הזה אני אוכל לשתף אותם, את הקהל שלנו, שהבינו שבניסיון שהוויתור שלי לחפש את המושלם, הבנתי משהו הרבה יותר חשוב, שאתה צריך להיות שלם ממה שיש לך, ולהסתפק בזה, וזה משהו שלפעמים אנחנו שוכחים אותו כשאנחנו נתקעים באיזשהו קיר, או שאנחנו רוצים להגיע לאיזשהו מקום, ובמקרה שלי זה הגיע ממקום שניסיתי להיות מושלם בגלל הזהויות שאני נושא, שאני גם בן יוצאי הקהילה האתיופית וגם גיי, והמורכבות של זה לפעמים מביא אותי למקומות שלא הייתי בטוח בזהות, כי נתתי לפעמים פשוט לאנשים להגדיר אותי את המקום שלהם ולא את האפשרות להגדיר בעצמי, ובטד הספציפי הזה זה הביא אותי למקום שפחות הצלחתי להביא את עצמי ואת המסר האישי שלי וחיפשתי במקומות אחרים. אז בעצם אתה טועה, אז רגע, אז מה קרה? קיבלת את ההזדמנות להציג בטד, ואז מה קרה? אז היה טוויסט בעלילה. ברגע שקיבלתי את ההזדמנות הזאת, אמרתי וואו, זה מדהים, ואני רוצה לקחת בזה חלק. וככל שעבר יותר זמן, הבנתי שבעצם אין לי כרגע מסר לספר. אין לי בעצם משהו להעביר לצופה, ואני לא יודע בעצם מה אני יכול לשתף את הצופים שלי. ואני זוכר שהייתה את הפגישה הראשונה, זה היה בחברת טכנולוגיה, ההכנה הראשונה לטדקס, והגעתי לשם, והחדר ענק, וכל האנשים כבר נמצאים שם, ואני הגעתי קצת באיחור אפילו, ואני נכנס לחדר, ואנשים כבר מתחילים לספר את הסיפורים שלהם, וכל אחד מספר סיפור יותר מרשים מהשני. זה היה סיפורים של אנשים טיפלו באנשים אחרים דרך תרופות שהם המציאו או טיפולים שהם לקחו, ואנשים שעשו דברים מדהימים, ואני עליתי לבמה והרגשתי שאין לי כרגע את המסר, כאילו אין לי משהו שאני יכול להעביר. ואני זוכר שהייתה הפסקה ויצאתי החוצה והייתה לי שיחה עם ברי, ואמרתי לו תקשיב, אני לא חושב שאני מתאים לפורמט הזה, אני לא כרגע יש לי את המסר לשתף את האנשים. והמקום הזה הגיע מאיזושהי חשיבה על
בעצם על גודל האחריות שאתה לוקח כשאתה עולה על במה כזאת, שבאותו רגע לא היה לי את החשיבה שאומרת שזה בסדר, גם אם אין לך אותו כרגע, זה משהו שהתפתח במהלך הכנס. וכמה שדיברתי עם ברי, עדיין לא הצלחתי לשכנע את עצמי וגם אותו שזה דבר נכון. ואז איזשהו חיפוש, ניסיתי להכיר בעצם כל מיני רעיונות שאנשים אחרים הביאו, ולא חיפשתי משהו בעצם בתוכי, חיפשתי מבחוץ, שזה בסופו של דבר הוביל אותי למקום שעדיין לא הרגשתי בנוח עם איזשהו מסר שיש לי להעביר. ואז הגיע בעצם הוויתור. דיברתי עם ברי, אמרתי לו, תקשיב, אני מנסה לחפש את זה, כרגע זה לא משהו שאני מצליח אה, להתחבר אליו או למצוא, ואני חושב שזה הכי לא נכון שאני אקח בזה חלק. הוא כמובן אמר לי, אני מכיר את זה, אתה לא הראשון שעובר את זה, הרבה אנשים עברו את זה לפניך, תסמוך עליי, זה משהו שיבוא עם הזמן. אה, אחרי התחבטויות, אמרתי לו, אני עדיין חושב שזה משהו שאני לא צריך לקחת בו חלק כרגע. והוא קיבל את זה, וגם דיברנו אחרי עם גל, וגם היא קיבלה את זה, והבנתי פה התחיל בעצם המסע שלי, ברגע שהחלטתי לוותר. וזה בעצם, כל מה שלמדתי במסע זה מה שאני רוצה לדבר, זה מה שאני רוצה לדבר עליו. ואני רוצה לשאול, מה בעצם גרם לך להבין שהוויתור הזה הוא ביטוי למשהו עמוק יותר? אז כנראה שאתה צריך לאבד משהו שהוא חשוב בשביל ללמוד משהו יותר עמוק. ובמקרה שלי, התהליך שעברתי גרם לי לחשוב על זה יותר. תראה, זה לא שזה איזה משהו שלא קורה לאנשים אחרים. מי מאיתנו לא הגיע לאיזשהו שלב שהוא הרגיש שהוא נתקע באיזשהו קיר או שהוא לא מוצא את הדרך. וזה לא פעם ראשונה שבאופן אישי זה קרה לי, זה קרה לי גם פעמים קודמות, אבל הפעם זה היה שונה. זו הייתה הזדמנות שממש הרגשתי שאני מתחבר אליה, שיש לי אפשרות להעביר מסר, ובחרתי לא לעשות את זה. וזה גרם לי לעשות איזשהו עיבוד עם עצמי ולחשוב, רגע, למה בעצם אני לא מצליח להעביר את המסר שלי? למה בעצם אני לא רוצה לקחת חלק בפורמט הזה? ומשם התחיל כזה הרבה חשיבה וקריאה והאזנה לפודקאסטים ולספרים ולנסות כזה לבנות את ההבנה למה בעצם. והבנתי שיש משהו יותר עמוק שקשור בשני דברים. אחד זה ההתפתחות האישית שלי, והשני זה בזהויות שלי והקשר ביניהם. אז כמו שאמרתי קצת עליי, אז אני נולדתי ברמלה בין ההורים שעלו מאתיופיה, שגם במהלך התיכון גיליתי את הרגשות שלי לצד שלי בתור גיי, והשילוב של כל הדברים האלה יצר מורכבות בשלבים מסוימים בחיים שלי, והצורך בלגיטימציה ובהכרה הרבה פעמים מגיע ממקום שמנסה להתנגד לאיך שאנשים מנסים לתאר אותך. הרבה פעמים אנשים מדביקים עליך סטיגמות, והדרך שלי להתמודד עם הסטיגמות הייתה לעשות את הכל כדי שאני אתפס או רק כמושלם. והמושלמות הזאת היא לא באמת אמיתית, זאת אומרת אי אפשר באמת להגיע לזה. אז מאוד היה לי חשוב להצליח בלימודים ובקריירה, ויש איזשהו סיפור שתמיד התחברתי אליו של אליסה בארץ הפלאות, שהיא מדברת על זה שהיא פוגשת איזה שפן והוא אומר לה שצריך למהר. שהוא אומר לה בעצם שאם היא עומדת במקום היא הולכת אחורה, שאם היא הולכת היא נמצאת במקום, ושאם היא רצה היא מצליחה להתקדם. וככה הרגשתי שאני בעצם צריך לרוץ כדי להתקדם. לימים הבנתי שאתה לא צריך, זאת אומרת אתה צריך ללכת לפעמים כי כולם בסופו של דבר הם אותו דבר, וזה העומק שעושה את זה ולא בהכרח
הדברים החיצוניים שאנשים מגדירים אותך ואתה צריך לנסות לכפר על זה באיזשהו אופן. אבל בזהות המורכבת שלי היה לי את הצורך להוכיח, וכשזה לא הצליח אז נתקלתי באיזשהו קיר. אמ, ולפעמים הקיר הזה גרם לי פשוט להגיד שאני לא רוצה להתקדם או לא רוצה לעשות את הדבר הזה. בחשיבה שלי הבנתי שיש פה משהו יותר עמוק. העומק הזה מגיע מזה שהצורך הגיע בגלל שהדביקו לה איזשהם תוויות. ואיך התמודדת בעבר עם רגעים שבהם החברה הגדירה אותך לפי התוויות שאתה לא בחרת? כן, אז לפעמים אתה חושב שזה לא נוגע בך. אמ, כמו שאמרתי, היום אני מבין שזה לא תמיד היה לי קל להתמודד עם זה. בתור ילד כמובן אתה לא חושב על זה מן הסתם, אתה פשוט אתה חי בעולם ואתה לא נפגש גם עם הדברים האלה בגילאים יותר צעירים. לא מן הסתם חשבתי על הצורך של ההגדרה עצמית או על עניין של פוליטיקת זהויות, ובשלבים יותר מסוימים שנתקלתי במקרים יותר בוטים של גזענות זה כן הפריע. לצורך העניין אחרי הצבא הגעתי לאיזשהו רעיון עבודה, חיפשתי עבודה אחרי הצבא, פגשתי באיזה מישהי שהזמינה אותי לראיון, הייתה נשמעת מאוד התלהבת בטלפון, ואמרה לי כן תגיע ואנחנו צריכים, ועכשיו המסעדה צריכה וזה זמן שהוא לחוץ, והגעתי וברגע שהיא ראתה אותי אמרה לי אתה אני? אתה אתיופי, אנחנו לא מגייסים אתיופים. אז ברגע שהיא אמרה לי את זה לא ידעתי כל כך מה לעשות, לא הבנתי את זה, לא חשבתי על זה יותר מדי. הייתי מאוד מופתע ובשוק, אבל התנערתי מזה. גם קרה לי במקרה בצד הלהט"בי שאנשים קטלגו אותי. הגעתי לאיזושהי דירה בתל אביב ופגשתי את אחת השותפות שהייתה אמורה להיכנס לדירה ודיברתי איתה, אמרתי לה נעים מאוד, אני יניב ואני אשמח להיות השותף, ולאט לאט השיחה התגלגלה לדברים גם יותר חבריים וזה, שיתפתי אותה שאני גיי, ואז היא אמרה לי וואלה תקשיב אני לא מעוניינת, לא רוצה לגור עם מישהו שהוא גיי. אמרתי לה למה? בתל אביב. אמרתי זה בטוח דווקא מוריד את המתח המיני, אבל לא, מהצד שלה זה היה, היא אומרת אני לא מתחברת ללייפסטייל, אני לא רוצה לגור עם מישהו כזה. שוב פעם, לא עשיתי עם זה משהו באותו הרגע, לא לקחתי את זה באיזשהו אופן, אבל כנראה זה שזה נשאר אצלי, זה כנראה איפשהו כן נגע בי וכן השפיע, וזה גרם לי יותר לרצות להכיר את הקהילות שאני חלק מהן, או לחפש שייכות גם בתוך הקהילות האלה. ובמסע שלי גם למדתי על זה יותר כשחייתי בחו"ל, עשיתי תקופה של כמה שנים בחו"ל, למדתי בארצות הברית, ובשמה גיליתי את היופי בגיוון. זאת אומרת, יש איזשהו מרחב אדיר לכל מיני אנשים וכל מיני מחשבות, והכל כזה זורם, ושמה גיליתי את העניין של הזהויות שהן מאוד מאוד מוגדרות בתוך הקבוצות שלהן. ומצד אחד זה מדהים, זה נותן לך שפה ונותן לך שייכות וזה נותן לך אפשרות להתחבר לאנשים אחרים, אבל מצד שני זה גם קצת מוחק את האינדיבידואל שלך. אתה כבר לא בן אדם ספציפי, אתה חלק מי ואתה גם מייצג את אותם דעות של הקבוצות האלה. ו... וזה בעיה, כי הרבה פעמים קבוצות שהן יותר מודרות, אז אנשים אוטומטית אולי בהכרח יחפשו את המקום של הלגיטימציה והקבלה שלהם, ומצד שני אתה לפעמים גם מקבל את התוויות שאנשים מדביקים על הקבוצות האלה, ואתה מנסה להיאבק בהן, וזה יוצר היררכיה שאתה תמיד אומר, רגע, ברגע שרואים משהו על הקבוצה הזאת, אז זה בהכרח גם אומר עליי משהו, בין אם זה נכון או לא נכון. וזה משהו שקיים כיום בכל כך הרבה קבוצות שאנחנו חיים בהן, ואנחנו רואים את הקוטביות את המתחים בין הרבה קבוצות, כי כולם מחפשים את הלגיטימציה את ההכרה, במקום לפעמים להסתכל על הבן אדם כבן אדם. וההזדהות
עם המקום הזה של הקבוצה הספציפית שלך, זה איפשהו המושלם, אם אתה חושב על זה, כי כשאתה בתוך הקבוצה הזאת, אף אחד לא יבקר אותך, אף אחד לא יגדיר אותך, אתה בעצם סוג של, הגעת לשלמות הזאת, אבל זה כמובן פייק. יניב, תספר לנו מה היה בדיוק הרגע שבו עשית את המעבר מהרצון להתאים את עצמך לאיזה מודל של חיפוש אחר המושלם. נכון, חזרה לתת, אנחנו כבר, כי בזה עסקינן, אז אחרי שוויתרתי, גיליתי שאת המשהו, את החיפוש העצמי הייתה משהו עמוק יותר, שניסיתי להבין את כל הנושא של הזהויות, ואז אחרי זה היה איזשהו קורס שעשיתי לפאבליק ספיקינג, שבקורס הזה גם ויתרתי, ואחד מהדברים שבמהלך הקורס היה איזשהו סרט שצפיתי בו. ובסרט היה מפגש בין אמן מתחיל, שהוא גם אפרו-אמריקאי, לבין מיוזיק פרודוסר, לבין איזשהו מפיק מוזיקלי מאוד, מאוד, מאוד מוערך ומוכר בתעשייה, והיה ביניהם שיחה, והוא אמר לו, תקשיב, אתה עם הרבה פוטנציאל, אבל כרגע אתה רק בשלב הראשוני שלך. ואיכשהו זה התחבר לי, והבנתי את ההערה שלפעמים אתה לא באמת צריך לדעת בשנייה הראשונה שאתה נכנס לתוך התהליך של הטד. ולמרות שדיברתי עם חברים שלי והיה לנו הרבה שיחות על זה, משהו במקום הזה חידד לי את זה. אז כמובן, עשיתי ישר באותו רגע שיחה לחברי ברי, ואמרתי לו, אני חייב שניפגש, כי זה, הדבר נשאר בי, זאת אומרת, הוויתור הזה נשאר בי, ורציתי לשתף אותו, שהבנתי לפחות את החלק הזה שלא הייתי צריך להתעקש על מציאת המסר, שיכולתי להמשיך בתהליך גם בלי זה, ושזה יגיע, ושהייתי צריך פשוט לסמוך עליהם, עליו ועל הצוות ועל כולם, שהם יודעים מה הם עושים. נפגשנו בשעת ערב מאוחרת, הגעתי לים, אנחנו חושבים שהשקיעה מאוחרת, ואני פשוט אומר שלא שמחתי בשלב הזה על עצמי גם, שאני אגיע למציאת המסר הזה, ולא רציתי לחצות את הסביבה שלי, והייתי מאוד נסער, והתחלתי אפילו לדמוע, ואמרתי לו, תקשיב, אני מבין שיש לי משהו להוציא החוצה, ואני יודע שאנחנו יכלנו להגיע לזה ביחד, ואני מתבאס על זה שפספסתי את ההזדמנות הזאת. ו, ומתוך השיחה הזאת, כאילו, הבנו ביחד, ואז הוא אמר את זה, שאתה צריך להבין ש-you are enough. אתה כמו שאתה זה מספיק, ואתה שלם, כאילו, I am enough. וזה נפל לי שלא הייתי צריך לחפש בחוץ, יכולתי לחפש פשוט פנימה. אבל בשלב הזה, אז זה כבר היה אחרי שהגיע הוויתור שלי, כאילו, בתוך התהליך הזה. אמ, אה, ויניב, מה לדעתך? איך אפשר להשתמש בזהות כללי של החיבור בלי לאבד את האינדיבידואליות שלך? זה מתח שתמיד קיים, זה מתח שתמיד קיים, והמטרה שלנו זה לצאת מהנקודה של המקום הרדוד שאנשים מנסים להגדיר אותנו, למקום יותר גבוה. ואני אסביר דרך רב אתיופי מאוד יפה שמדבר על רב שרון שלום, שמדבר על הבדל בין זהות לזהוי. שבעצם הרבה פעמים אנשים מזהים אותך, כלומר הם רואים את הבן אדם בצורה השטחית ביותר שלו ומדביקים עליו את כל הסטיגמות שיש לו, ורובנו כבני אדם נמצאים בעולם של הזיהוי. זאת אומרת שיש לנו תפיסות שהן קיימות עוד לפני שפוגשים אותנו, אנשים יקטלגו אותנו וזה בסך הכל רוב בני האדם וזה משהו שהוא טבעי. המטרה שלנו כאנשים שחיים בחברה ואנשים עם אינטליגנציה זה להגיע לנקודה יותר גבוהה של זהות, שזהות זה המקום היותר עמוק של להכיר את הבן אדם על הרבה מאוד מורכבויות ורבדים שקיימים בו, בין אם זה ההיסטוריה שלו, מאיפה שהוא הגיע, הערכים
שמביא איתו, שיש בכל קהילה שאתה נמצא בה, ובכל שלב שהיית בחיים למדת מזה משהו שבנה אותך. ואי אפשר להכיר את זה ברובד השטחי של זה, אתה חייב להכיר את העומק של זה. והצורך שלנו זה להגיע למקום של הזהות בסופו של דבר כחברה. כי בעולם של הזיהוי אנחנו תמיד נמצא קונפליקטים. ותספר לנו מה עוזר לך לא לוותר על עצמך גם כשאתה מרגיש חשש ושאתה הולך להיכשל. במה אתה משתמש? אמ, אז גם פה בחשיבה, שלפעמים אתה תגיע לנקודות שכמו שהגעתי במצב שהייתי עם TEDx, שאתה צריך פשוט לסמוך על עצמך, לא משנה מה תהיה התוצאה. זה משהו שגם אותו הייתי צריך ללמוד. אחד מההרצאות ששמעתי של ברנה בראון, שמדברת על פגיעות ועל על בושה וחרדות, גרמה לי להבין שאחד, יש הבדל בין בושה לאשמה. זאת אומרת שכשאתה בעולם של האשמה אתה פשוט יכול לבוא ולבקש סליחה ממישהו. אם פגעתי בך אז אני מבקש ממך סליחה, כי זה משהו שהוא ביני לבין מישהו אחר, אבל בושה זה משהו שהוא עצמי. והרבה פעמים כשמגדירים אותך אתה לא הולך למקום של הבושה, כי אתה אומר רגע, יש בי משהו שהוא לא בסדר. אז קודם כל צריך לקבל את עצמך, זה הדבר הראשון. ומה שמוביל אותי להיכנס שוב פעם לתוך סיטואציה, גם אם אני חושב שהיא לא תהיה טובה, זה ההבנה שלפעמים יכול להיות שהיא לא תצליח. אבל זה החשיבות של לבוא ולנסות וליפול ולהיכשל ולנסות שוב פעם. אין הבטחה לזה שזה יצליח, פשוט צריך לאסוף את הכוחות ולמצוא אותם גם במקומות היותר נמוכים שאתה חושש בהם בשביל להתקדם קדימה. וברמה היותר פרקטית, אז זה הרבה כאילו כן עבודה עצמית בשלב הראשון. אז כמו שאמרנו, זה לקבל את המורכבות שלך כמו שהיא, ולדעת שאתה שלם ולא מושלם, ועם סט הכלים שלך אתה יכול לעשות את מה שאתה רוצה לעשות, בהנחה ובהבנה שזה לא תמיד יצליח. דבר שני זה לאמץ גישה שהיא יותר עם אמונה חיובית. ואני מאוד התחברתי לספר של 4 הסכמות שמדברת על זה שהאינטנשן שלך במה שאתה אומר צריך לבוא ממקום נכון. ושגם אם במהלך הדרך אתה תפגוש באנשים שיש להם תפיסות מסוימות, מה שאנשים אחרים מגדירים, פשוט לא לקחת את זה ללב. זה, זה לא משהו אתה לא חסין מן הסתם, אנחנו בני אדם, אבל כן לדעת לעשות את המינון הנכון ולהתרחק ממקומות שאתה מרגיש שאתה לוקח את זה יותר מדי ללב, פשוט לא לקחת את זה ללב. ולפעמים גם פשוט לשאול שאלות, יכול להיות שאנשים יעשו איזושהי טעות וידביקו עליך תווית, אבל זה אצלך, זאת אומרת זה לא אצלם. ופשוט לשאול את השאלות כדי להבין, לחדד, ויכול להיות שאנשים גם לא התכוונו, אנחנו בני אדם, אז יכול להיות שזה גם משהו שאתה צריך לחדד לעצמך, ואז תגלה שזה לא נכון. והדבר האחרון זה לנסות לעשות את הכי טוב שלך.
שזה לא אומר שאתה צריך להיות מושלם, זה אומר שאתה צריך להיות שלם גם אם יש לך את ה-20%. אז לדעת לעשות את הכי טוב שלך, זה אומר בסיטואציה הקיימת. ואני חושב שבעצם הניסיון שלך, ולא לוותר לך, זה אומר שאתה עושה את הכי טוב שלך. ודברים אחרים זה יותר בעולמות של הספורט, לנסות לעשות איזושהי פעילות גופנית, כי זה גם ממריץ את מחזור הדם, ואנדרופינים, ודברים של מסוגלות, אז זה תמיד עוזר. ולהשאיר את עצמך, בין אם זה במדיטציה או בתכנים וחומרים שיכולים לתת לך לחשוב ולהתפתח באופן האישי, כל אחד לכיוון שלו, אם זה דתי יותר, אם זה יותר רוחני, כל אחד מה שהוא רואה. והמכלול הזה של הפתרונות, בדרך שלי, במסע הקצר שעשיתי בחודשים האחרונים, אני חושב שזה יכול לתת איזשהו נגיע לאנשים אחרים שרוצים להתחבר למקום שהם יכולים להרגיש שהם שלמים יותר. תודה. ויניב, יש לך אולי עוד איזה כלי מסוים שעוזר לך ביום-יום לשמור על תחושת הבנה שאתה שלם ולא מושלם? הדבר האחרון שאני יכול להוסיף זה קשור לעניין של לא לוותר, זה פשוט העניין של העשייה. גם אם אתה עושה את הדבר הקטן ביותר, אתה עושה צעד נוסף. אתה, יש לך איזושהי אפשרות לעשות, ל, ל, גם אם אתה טועה, אתה עושה איזשהו צעד, שזה זה אתה יכול אחרי זה להסתכל עליו ולהגיד, וגם משהו מאוד חשוב זה הסביבה שלך. בסופו של דבר, זה שאתה יכול להישען על אנשים שהם מסביבך והם תומכים בך והם איתך, זה מאוד עוזר, בין אם זה במקרה שלי זוגיות, משפחה, חברים, אז אני מאוד מוקיר את זה שיש לי בעצם סביבה שהיא תומכת ואני יכול להתייעץ איתה. אז אני חושב שזה גם משהו שצריך לפעמים פשוט לבקש ולדבר עם הסביבה שלך. יניב, תודה רבה. אני מקווה שאנחנו כולנו נלמד משהו חדש מהסיפור האישי, ונלמד משהו חדש לגבי הפוליטיקת הזהויות. תודה.